לא ייקח איש את אשת אביו, ולא יגלה כנף אביו. לא יבוא פצוע דקה, וחרות שופחה בגהל אדוני. לא יבוא ממזר בקהל אדוני, גם דור עשירי, לא יבוא לו בקהל אדוני, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל אדוני, גם דור עשירי, לא יבוא לכם בקהל אדוני עד עולם. על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך בצאתכם ממצרים, ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור מפתור, ארם נהריים לקלל ולא אבה, אדוני אלוהיך, לשמוע אל בלעם, ויחפוך, אדוני אלוהיך, לך. את הקללה לברכה, כי אהבך, אדוני אלוהיך, לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם.